חברים יקרים, כאן אורי בעוד סרטון חדש, והיום יום מספר 2 בברול סטארס. וכמו שאתם זוכרים, אמרתי לכם בסרטון הקודם שיש לי שתי אופציות לקנות: מנדי מגמה או מנדי בסמלת משילות. חשוב לי לדעת את הדעה שלכם, באמת זה מאוד חשוב לי. אז אם אתם פה, תנו לייק, תנו סאב, תפעילו את כפתור הפעמון, זה מאוד יעזור לי. אז בינתיים בואו נתחיל משחק בכדורגל, וכשנתחיל אני אחזור, אז יאללה ביי. אוקיי, אנחנו מתחילים פה משחק. זה מנדי, מייזי ודיינמייק. נגד האדומה. בואו נראה אם נצליח לנצח את המשחק הזה. אוקיי, הרגנו פה את מורטיס, פה את ליאון. יש לי עדיין 3 גאדג'טים, יכול להשתמש בו. טוב, לא פגעתי אותו, אבל לא נורא. נמסור למייזי, תצליח ועשינו פה גול. התחלנו את הסרטון מצוין היום, אנחנו מחוממים. ננסה להרוג אותם פה. פגעתי בו, אוקיי, יש לי טעות מטורף. אוקיי, הצלחתי להרוג את ליאון איכשהו. אוקיי, באמת. אוקיי, ניצחנו את זה, ג'י, קליל. יאללה, ניצחנו את זה, קליל. ונראה לי שנעשה משחק מסכים, מנדי MC, אוקיי? נתחיל עם הסקים משחק בכדורגל, ונחזור אליכם שנתחיל, אז יאללה ביי. אוקיי, התחלנו פה משחק בכדורגל. הקבוצה שלנו זה מנדי ודיינמייק נגד הקבוצה האדומה. נראה מי ינצח. אני חושב שאנחנו שוב, לא יודע, אם ננצח זה יביא לנו מזל למשחק הבא גם. המשחק הבא. מקווה שננצח. יש פה את אדגר עם האולטי. והרגתי את אדגר. ואלפרימו מת. לא, אלפרימו לא מת. אלפרימו מת. יש עלינו פרנק. ועכשיו אני חי. אני לא פה לדיינמייק. יאללה, הפקדי גול. איזה באסה, איזה בוט אני. טוב, צריכתי להרוג שתי אנשים מאוד. זה עד שהיא עושה את האולטי. אוקיי, לא, בבקשה. לא מאמין. וואי, דיינמייק כזה חלש רצח. הכל בגללו. טוב, לא נורא. נעשה עוד משחק עם מנדי וכבר חוזרים. אוקיי, חזרנו, אנחנו פה קרו, אלפרימו ומנדי נגד הקבוצה האדומה. נקווה שננצח הפעם על משחק עם דיינמייק. מחכים לזה את הרעיון. נורא. נראה לי בינתיים משתלטים על העניינים. קרוב אלפרימו. יו, חשבתי שאני מחומם היום, נראה לי שטעיתי. זה מטורף איזה פול, וואו. הפסדנו שוב. אוקיי, אני אומר הפעם נחליט את מנדי.
כי היא דמות יותר לנוקאוט, אז אני אחליף את מנדי. ניקח את לארי ולורי בסולו. בואו נבדוק סולו. וכמו שאני יודע שלארי ולורי הם די טובים בסולו. אז בואו נבדוק את זה. לא מאמין, הכל בגלל הקיט הזאת. אני יודעת, חדים עוד משחק. אנחנו לא מוותרים. טוב, מה שבאתי להגיד זה קצת עצוב. הוולסטארס בלי בן אדם בבאטל פאס, עצוב. הם מורידים את צריך 950 אני לא קניתי את הבאטל פאס, חבר שלי קנה את הבאטל פאס, אבל קניתי את הבאטל פאס ולא עשיתי כזה אושר, כאילו, לא עשינו אושר שקיבלנו דמות, קיבלנו סקין, כאילו, קצת מבאס כזה, שהם לא שמים דמות בבאטל פאס, אז מי שמסכים איתי, ויואו, שברתי אותו, מה זה? מטורף לארי ולורי. תתקדם לשם, נו. רוצה לעשות את הגאדג'ט. יאללה. וואי, זה גאדג'ט. אוקיי, אנחנו... אוקיי, זה נראה לי ווין קליל שלנו, כי אנחנו 12 פאוור-אפים. כן, תרביצי לי, זה לא מזיז לי. וניצחון. יאללה, הבינו ניצחון עם לארי ולורי בסולו. וכן, נעשה עוד משחק נראה לי. נעשה עוד משחק, יאללה. עוד משחק ונחזור לחפת. אוקיי, התחלנו. לארי ולורי ועוד משחק סולו. ויאללה. תיבה על ההתחלה, מצוין. נבדוק אוקיי, יש פה מייזי. פה מייזי, מקווה להרוג אותה. נראה לי שהיא ברחה. זה בעיה. שלי, שמעת בל? שלי. לך יואו, וואה. יש פה... מייזי לקחת פאוור אפים. כאילו... מה קרה פה עכשיו? איך הפסדנו את זה? אפשר לשבים טופ 5. באמת, מה עשינו את זה? וואי, יש פה סקין חדש של לארי ולורי צוות בקרה. דווקא זה נראה מגניב. אולי אני עוד יומיים אני אקנה אותו אולי. נראה סקין מגניב באמת. אוקיי, רגע. נראה לי שנעשה עוד משחק עם לארי ולורי, אם לא בטוח. טוב, נראה לי שנשים את קורדליוס, לא יודע איך לקרוא לו. מה זה? אני הולכת את הפטריות. וואי, זה נראה ממש מגניב הגדול הזה. אני אקח אותו? טוב, נראה לי אקח אותו. כאילו, כשאתה עושה טעותי על מישהו, אתה רואה פטריות כאלה שיכולים להביא לך חיים, נראה לי שזה מטורף. נעשה את זה בכדורגל, ויאללה. קורדליוס בכדורגל, יאללה מתחילים. אנחנו קורדליוס, אל פרימו ובוני נגד הקבוצה האדומה. נקווה לנצח.
בבקשה, בוני, בבקשה. לא מאמין. 1-0. גול, איזה גול של המלכים, וואו. בזתי את האולטי וטעות. אוי, לא מתתי. אני אבוא מפה, יבוא משם. האמת, הפרימו דבר, כמו שהוא עכשיו מת, אבל הוא עשה את הגול הכי יפה שראיתי ממנו. אני לא יודע איך זה היה גול, באמת אני גרוע רצח, אני לא יודע איך זה היה גול. טוב, ניקח את האמבר, יש לי סטיל מטורף לאמבר. קיבלתי אותו מהגדי, הוא מטורף. האמבר מלכה את הכל. אני משחק איתה וסקין מטורף, אני משחק איתה תמיד וכל מהסקין אני משחק איתו ויאללה. אוקיי חברים, יש מצב שזה המשחק האחרון להיום וכן, הכל טוב. מחר אולי יעלה סרטון ויאללה, אנחנו מפה עם סרד חברים. קאפ טרייר להתפתח. יש פה אתגר. אתה רואה חבר, זה גדול. לא קארל, לא מצאתי, לא מאמין. בוא נראה מה הסרג' הזה יעשה. הפסדנו. אוקיי חברים, יהיה משחק אחרון עכשיו והפעם נקווה לנצח. אני חושב שאשים את מג, לא יודע, מג מטורפת. גם את הסקין הזה קיבלתי מהגדי, אני לא יודע איך אני אקבל סקינים כל כך טובים מהגדי, אבל יאללה. אוקיי, התחלנו משחק פה, אנחנו עם בול, והאמת אני לא מתחבר לדמות בול, לא כזה טובה, אבל סבבה, יש אנשים שטובים איתה. יש פה איזה בול. הופה. פרנק. פוצץ אותי, יאללה. פוצצתי אותך בחזרה. אוקיי, מה? החמאתי אותי. תהרוג אותו, קרב מכריע. בבקשה לנצח את זה לסוף הסרטון. יש לו אולטי, הוא יכול להשתמש בו, אבל לא משתמש בו. הגיוני. נהרוג את זה. מקווה שהוא לא... הוא בטוח מתחבא. חשבתי שהוא מתחבא את הפציח, אבל הנה. ג'י חברים, ג'י. אוקיי, מי שהגיע עד לחלק הזה של הסרטון, תנשום #BrawlStars, אני אפרמי לכם בלב, ועד אז, יאללה ביי.